164 מיליון שקלים, זה הסכום שאושר היום בישיבת הממשלה לטובת המוסדות התורניים. את התוספת פרסמה לראשונה כתבתנו ליאל קייזר בחדשות הערב. בימים האלה היא מקדמת הגדלה ביותר מ-100 מיליון שקלים נוספים של קצבאות האברך, מהלך שמתגבש בימים האלה במשרד האוצר. הסכום מצטרף לתוספת של יותר ממיליארד שקלים לישיבות, כפי שהתחייב הליכוד למפלגות החרדיות בהסכמים הקואליציוניים. בממשלה מסבירים שהתוספת נבעה מטעות בחישוב במשרד האוצר, שחייבה להוסיף את הסכום מחדש. תקלה טכנית לחלוטין, לא נחשבו סכומים נכונים, ואחרי קיבלנו חוות דעת משפטית, לא כל דבר שדובר בכסף קואליציוני, אז צריך לחזור לממשלה, יש מקום, הכל בסדר. המהלך ספג ביקורת מצד האופוזיציה. לא טוב לקצץ לרוחב כי זה מעיד על חוסר יכולת לקבל החלטות. שנית, לקחת מתלמידים אוטיסטים ולתת לתלמידי ישיבה בתור תלמיד ישיבה לשעבר, זה פוגע בי. אני חושב שהתלמיד האוטיסט צריך את הקצף יותר. מדובר בתקציב גרוע שמעיד שוב על חוסר בסדרי עדיפויות נכונים של הממשלה הזו. זה מצער אותי מאוד, ואני חושב שהגיע הזמן שהממשלה הזו תתחיל לעבוד עבור הציבור הרחב שבחר בה. תודה רבה. הביקורת של האופוזיציה מצטרפת לביקורת של הדרג המקצועי במשרד האוצר, כך נשמעה בעבר הכלכלנית הראשית, על ההסכמים הקואליציוניים. אין ספק שמתן תוספת לקצבאות, הנושא של סיוע בחלוקת תלושי מזון עם קריטריונים שאינם כוללים הסתכרות, מיצוי של פוטנציאל הסתכרות במשק, וייצוג יתר של אוכלוסייה חרדית, כל אלו ביחד ייצרו תמריצים שליליים לתעסוקה ויפגעו בצמיחה ארוכת הטווח. הכסף יגיע מקיצוץ רוחבי במשרדי הממשלה על חשבון הרזרבות. בתגובה לביקורת הכחיש מזכיר הממשלה יוסי פוקס תוספת של 164 מיליון שקלים לאברכים ואמר, מדובר על החלטה לעשות שימוש ביתרות של קיצוץ רוחבי שכבר בוצע בפברואר כמקור תקציבי לתשלום מה שסוכם. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. לא רק התוספת לאברכים ספגה ביקורת, אלא גם ההנחה בתחבורה הציבורית לערים חרדיות. מדובר בעלייה במחירים שסבסד סגן שרת התחבורה, ובכך יקבלו החרדים הנחה של 50%. האוכלוסייה החרדית היא אוכלוסייה בתוך מדינת ישראל. לא צריך מי שאוהב אותה ולא אוהב אותה, אבל היא אוכלוסייה שקיימת מדינת ישראל, והיא רוצה לחיות בתוך מדינת ישראל, והיא רוצה גם לתרום הרבה למדינת ישראל, והיא תורמת גם בדרך שלה וגם בדרך שאחרים חושבים. זו אינה התנגשות היחידה עם החברה החרדית. מיד אחרי חזרת הכנסת מפגרה, היא צפויה לקדם את חוק הגיוס לבקשת המפלגות החרדיות, וההתנגדות תהיה בהתאם.